יאללה, אני ודוד שלי עושים קרב. אבי ילך למקומך. תודה רבה. אם הוא ינצח, הוא ינצח. אם אני ינצח, אני אנצח. אין לי מה להגיד פשוט. כי אנחנו פשוט עושים קרב. בשביל צפיות וסאבים. אז תשימו לייק וסאב. גם הוא מצלם סרטון, והוא מנסה שאנחנו נהיה טיפה יוטיוברים טיפה יותר גדולים. גם אני מנסה. בבקשה? לא, נו, הכל עובד לי טוב עד ש... אוי. וואי, שיט. יש, איך הצלחתי? לא, כן. לא. טוב, הוא ניצח אותי. יאללה ביי.